Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Prime Star jongka Israel, Benjamin Netanyahu, ulale jungo ikan nong ba BCMS jongka Israel, hadin baka Iran kala terbom iki yinggi sam iki rupat ba, kabla penyap haduk kendai ngut kimen sembreu. Kibla mensau hakan eka jing terbom ke Iran, kidon san puwe ngut, bat kibrang jar ngai, kidon kadue ngut, hakabana kaliang ki rescue team jongka Israel, kidang wat cek ini kibrang jar ngai. Nak kaliang Netanyahu, ula ong iki ba nong Israel, makin but iki jing tha jong ki Israel, lane ki Israeli Defense Forces IDF, kena makin light nak jinja bas nusi, nomor kispai IDF, kelap light im sibun ki mensembreu. Netanyahu, ulah pak nak kubar senolem, sekito ki long ying ki baladu no ya ki ba ibat hon jongki, bat lokit bok riweng, ya kito ki bala mensau, makin kuat no kloy. Netanyahu, ulah ong, ni kitong ki nong kunyat ben, ban ya dai ki rupat ba. אז קודם כל, אזרחי ישראל, אני מבקש מכם למלא אחר הוראות פיקוד העורף. הן מצילות חיים, הן הצילו הרבה חיים כאן. הרבה חיים כאן. אבל לצערנו, לא את כולם, משום שהיו אנשים שלצערי לא היו בתוך מתחמים מוגנים, ואני שולח תנחומים למשפחות שאיבדו את יקיריהן. אני שולח גם איחולי החלמה מלאה, מהירה, לפצועים, ואנחנו עוזרים, אנחנו נעזור. אני רוצה להודות לצוותי ההצלה והשיקום. אנחנו נבנה מחדש ונבנה עוד יותר. זה אני אומר לך. זה חשוב, ותאמר את זה גם לאזרחים, בשמי ובשם ממשלת ישראל. אנחנו ביום השלישי של המערכה, מערכת שאגת הארי. אנחנו יצאנו למערכה הזאת כדי להרחיק מעלינו את הניסיון לחדש איומים קיומיים, ואנחנו גם יצאנו כדי ליצור את התנאים לעם האיראני האמיץ לפרוק מעליו את עול העריצות. היום שבו הם יוכלו לעשות זאת קרב, אנחנו מקרבים אותו. כשאני אומר אנחנו, זה אנחנו וידידתנו האיתנה, ארצות הברית, וידידי האיתן מאוד, הנשיא טראמפ. היום הזה קרב, וכשהוא יגיע, ישראל וארצות הברית יהיו שם עם העם האיראני. וחשוב שהעם האיראני יהיה שם איתנו. זה תלוי בהם, אנחנו נהיה שם. אנחנו נמצאים כמובן במצב שכל יום מגלה, חושף מחדש את פרצופו האמיתי של משטר הטרור בטהרן. משטר הטרור יורה על אזרחים, ואנחנו יורים על משטר הטרור כדי להגן על אזרחים. זה הבדל עצום. זה חושף את הברבריות שלהם. וכשאמרתי ברבריות, אמרתי, ואני מזהיר כבר הרבה שנים, שמאיימים לא רק על ישראל, וקוראים לא רק מוות לישראל ומוות לאמריקה. הם מאיימים על כל עמי האזור. הם ירו אתמול על חלק גדול ממדינות האזור. ואמרתי גם, הם ירו גם על אירופה. ובכן, הם ירו גם על אירופה. ואם למשטר האימים הזה יהיה נשק גרעיני, הם יאיימו על האנושות כולה. ובכן, יצאנו כדי להרחיק גם את הסכנה הזאת, קודם כל מעצמנו, מעלינו. אבל אנחנו פועלים כאן, יחד עם ארצות הברית, בשם ולמען האנושות כולה. אני שואב כוח עצום מהעמידה האיתנה של אזרחינו, מגבורת לוחמינו ומפקדינו. אנחנו קראנו בפרשת השבוע, זכור את אשר עשה לך עמלק. אנחנו זוכרים ואנחנו פועלים.